בניגוד לחדשות המתפרסמות בימים האחרונים ונשאלות על חומר ישן ולא רלוונטי, חשוב להדגיש, לא נשב עם בנימין נתניהו. בנימין נתניהו עסוק בפרשיות שחיתות, מחובר לקפטן ג'ורג', מתעסק בצוללות, מעורב בהגנה עצמית על עצמו ועסוק עד כדי כך, לא יכול לטפל במדינה, מוביל אותה למקומות נמוכים ורעים. לכן, אנחנו ננצח את בנימין נתניהו, נוביל את ישראל בדרך הנכונה, כי ישראל לפני הכל.